שלום. הקורס החדש שאני מתכוונת להעביר בסמסטר השלישי, הקורס שנקרא בתוך הבית בין חפצים, מתבסס על מחקר מקיף שערכתי בשנים האחרונות, 4 שנים, 5 שנים האחרונות, במסגרת עבודת דוקטורט שעשיתי לאוניברסיטה, והוא מאפשר לי, אחרי כמה שנים של הוראה של מבוא כללי, להתמקד בנושא ספציפי ולרדת לעומקו. המחקר שאני אציג והדיון שארצה לבנות סביבו יחד איתכם, מתבונן בדימויים לכאורה בנאליים ופשוטים, וקורא אותם קריאה חברתית, פוליטית, פסיכולוגית, שהוביל אותי למסקנה שמתקיימת אסימטריה ברורה בין המרחב הסימבולי של המקום שבו אנחנו חיים, המרחב הארץ ישראלי, לבין חללי הבית שבהם אנחנו מבלים ביום יום והחפצים שנמצאים בתוכם. אבל בעיקר אני אדון ביחסים האלה בין החוץ ופנים, בתרבות הישראלית ובאומנות הישראלית, ואני אשתמש לא רק בדימויים פלסטיים, אלא גם בדימויים מספרות עברית, וגם במחקרים מסוציולוגיה, גיאוגרפיה, פסיכולוגיה, פילוסופיה, ועוד ועוד. אז אני מזמינה אתכם לצאת איתי למסע המחקרי הזה, על הבית, חפציו ועל המרחב שסביבו, ולהשתתף גם בדיון הזה ולהשמיע גם את קולכם בתוך המקום הזה שאתם תגלו שהוא קצת יותר מסובך ממה שהוא נראה על פניו. אז להתראות.